Was tut dich? Was hält es so rein? Was lo? Warum bist du? Ich kann schwur, weil ich keine Zeit habe, noch am Morgen. Ich lehne dir einig, den Preis Israel השנה. עכשיו שמעתי, מזל טוב, שעה טובה. תודה, תודה. עדיף מוכר משהו אף פעם. קטע מדהים, אה? דיברת איתו באקסטאזה? אמא שלי אומרת שהוא בהלם. אתה זה שנראה בהלם. אתה קולט איזה סיפור? הוא כבר ויתר, 20 שנה מדלגים עליו. איזה דברים יצאו לו מהפה על הפרס הזה. כבר שנים שכל מי שזוכה פסול בעיניו. ההוד אליטנט, השני תאונה היסטורית, השלישי פולקלוריסט. כל האישיות שלו צריכה לעבור איתכון מחדש. אתה יודע מי ישב בוועדה? זהו, זה מה שמוזר. אני מתאר לעצמי שגרוסמן הוא יושב ראש. מה, יכול להיות שהאיש גידל פתאום לב? אבא שלך הוא אדם דגול, לא צריך לב כדי להבין את זה. רק שכל ישר. בעיניי הוא החוקר המשמעותי ביותר בדורנו. באמת, יש לו יושרה שכבר לא מוצאים בחוג. בשום מקום בעצם. שמחה גדולה. כן, דקלן. דקלן. הסבא נשאר עם החיילים של פרנצ'ס. תודה רבה. מלחמה נמשכה. נו, מי יודע. והם חיכו שיהיה איזה אות שהם יכולים לצאת. בסופו של דבר הקוזאקים ניסוק. אני שמח בשבילו, באמת שמח. אני יודעת. מגיע לו. הוא כל כך מוזר. הערב כשחיבקתי אותו, לא זיהיתי אותו. את הריח שלו. זה הריח של אדם זר. אין לי מושג מי זה האיש הזה. הוא אבא שלי. היה מאוד מרגש לראות אותו ככה. כמו זו ילדה אנורקסית שמתחילה פתאום לאכול. הוא מגיע לו. לתמונה שלו עם האישה הזאת. זה בלתי נתפס. עכשיו ברצינות שיש לו מישהי? לא יודע, הכל יכול להיות. אם כן זה היסטרי, לא?